על אלה שהתענו וסיפקו את עצמם כמו שק מלא חורים כל התענים שלהם, התענים שלהם, ועדיין התאווה שלהם נמצאת בהם והתאווה של ההורים שלהם נמצאת בהם. מה חסר לה? הבנתי שבגלל שיש בהם גאווה זה היה שם חסר להם, חוץ מזה באמת באמת תאוות אכילה זה אחד הדברים הכי גדולים לעבודה. כאילו הוא מציג אותם שם שהם עובדים עבודה אמיתית חוץ מהנקודה הזאת. כאילו זה שקראתי את זה כאילו זה כזה כמו החליש כזה לעבוד את העבודות האלה. זאת אומרת הם עושים את כל העבודות האלה ועבודים אפילו התאווה שלהם עדיין קשורת. אז באמת כאילו זה נראה כאילו זה בכלל לא עבודה עיקרית. רבינו פה אמר ש... דיבור חריף מאוד, מה שרבינו אמר פה. למעשה, עיקר ההלכה למעשה מזה, שבלי הדרכה של צדיקים, אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אבל לעשות תורת מאוד גדולה. הרי הרמח"ל כותב, הרמח"ל במסילת ישרים כותב, ובאתי לכתוב ספר הדרכה שלא יהיו כאותם חסידים שוטים, אני לא צריך את הלשון המדויקת, אבל ממש הם המילים חריפות, שמתענים ועושים פעולות ולא יודעים שהם בכלל לא, זה לא דרכי החסידות האמיתית. זה, עיקר הלימוד, הלכה למעשה, לנו, מהתורה הזאת, שאנחנו צריכים מישהו שידריך אותנו ויכוון אותנו באיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כי אם אדם סומך על עצמו, מגיעים לטעויות הכי גדולות בעולם. ברגע שאדם סומך על עצמו, מתוך רצונות טובים. ההבנות שלהם היו לא אמיתיות בגלל שהם לא עשו את זה בהתייעצות עם דעת תורה, עם הצדיקים. אם הם היו עושים את העבודות האלה בהתייעצות עם הצדיקים, באמת העבודות האלה זה עבודות קדושות שהיו מגיעים אותם. כן, בוודאי, רבינו לא אומר שזה לא עבודות קדושות, בוודאי שזה עבודות קדושות. כאילו, עבודה לא עשו כלום. כאילו, כל העבודות שלהם לא עשו כלום בעצם. כאילו, לא עשו עבודות שאני... ממש קשה לעבוד את זה, אבל תאמתים ש... לא, כן, רבנו בעצמו כותב במקומות אחרים על גודל מעלת התעניות. לא משנה שאחר כך הוא ביטל אותנו, הוא כותב שזה, רבנו אומר, זה לוקח את החיות, מתקן את החיות של הימים הקודמים. זה דבר גדול. רק הנקודה היא שאם אדם עושה את זה בלי התבטלות והתייעצות, או כמנה ללכת בעצת הצדיק, אז האדם לא יודע באמת מה הוא פעל בזה. כי יש, תמיד יש, שיש דברים תמיד יותר פנימיים לתקן, שאין, הדעתנו יכולה להגיע למקומות האלה. זה כלל מאוד גדול. לעולם יש, אלא אם כן, בעזרת השם, נגיע למדרגת רבנו. אבל עד שנגיע למדרגת רבנו, אנחנו צריכים לדעת, תמיד יש דברים נסתרים שאנחנו צריכים לתקן אותם, ואנחנו לא יודעים אותם. ומפה מתעוררות כל הקושיות על הקדוש ברוך הוא. למה הוא מנהיג אותנו ככה, למה הוא עושה לנו ככה? כי הוא ממשיך לנו תמיד תיקונים ממקומות שאנחנו בכלל לא מכירים, אנחנו בכלל לא יודעים. אדם יש לו כל מיני... אדם יכול להסתובב בכפירות עם טעויות של אמונה מאוד גדולות ללמוד תורה. ללמוד תורה ולהיות ירא שמיים, אבל יש לו בהשקפה ובהבנה טעויות מאוד גדולות. או פניות של גאווה וכבוד שמי ניצול מזה. וצריך להיות צדיקים מאוד גדולים בשביל לנצל מזה. ואנחנו לא מכירים אותם. יתר על כן, אנחנו גם לא יכולים להכיר אותם. זה כמו מלכות פה יש. האדם גם לא יודע לברר את זה. זה לא משנה. אז מה כן העצה? ברגע שזוכרים להתקשר עם הצדיקים, שהם המנהיגים של עם ישראל, האמיתיים, וזה היה ככה כל הדורות, הדבר הזה. לעולם, בלי הצדיק לא יכולו לברר. היו אנשים גדולים, בלי הצדיק לא יכולים לברר. זה סוד. פרשת השבוע זה מכירת יוסף. מכירת יוסף, השבוע לפני 9 שנים היה פיגוע. היום בלילה הזה זה היה פיגוע אצל יוסף. אז זה בדיוק בפרשה של מכירת יוסף, זה היה פיגוע. 24 שעות לפני שקראו את הפרשה, מניין הנץ של השבת, היה כל הנקודה של הפיגוע. ממש מכירת יוסף. במכירת יוסף ירד ההסתרה הזאת של נקודת הצדיק לעולם. כל הדורות אנחנו מגוררים אותה. וברגע שאנחנו לא, יודעים, אין לנו את נקודה, כתוב שעברו שיירת ישמעאלים שלקחו נכות, צרי ולוט. אז המאור בשמש אומר נכות, זה גימטרי הדעת. הדעת ירדה. זה גם מה שעכשיו מורידים את הדעת לגלות מצרים. יוסף יורד לגלות מצרים כדי לברר את הדעת.
אז זה, יש בזה בחינה כללית, שכל הנשמות עכשיו מבררות את הדעת בתוך גלות מצרים, אי אפשר בי, ואיש לא ירים ידו ורגליו, ידיו זה תיקון האמונה, רגליו זה תיקון הברית, בלעדי יוסף, בארץ מצרים. אנחנו בהסתרה כזאת שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לברר את זה שם. לכן, יש בזה הרבה טעויות בדבר הזה.